יותר דרמטי, בהקשר אחר לגמרי, חילוץ דרמטי שאנחנו ראינו בסוף השבוע האחרון בכנרת. מדובר בסירה עם חמישה שייטים, סירת מנוע שטבעה בכנרת, אבל שוטר היחידה הימית של המשטרה תפס את העניין הזה בזמן, למרות שהוא לא היה ממש בתפקיד, הגיע לשם ככה במלוא המנוע, והנה התיעוד הדרמטי. אני מנטרל. אלדן. ניטרלתי. אלדן, תן לי טלפון, תן לי טלפון. עודי, אתה משחרר את הסירה? תחזיק אותה, תחזיק. אברי, אלדן. יופי, יופי, אברי. אברי, אנחנו נמשוך אותה. עבור, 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 עבור. עבור, עבור, עבור. זהו, תחזיק את הסירה, הסירה קבעה. כן, כן, רק נאמר שזה יסתיים בשלום, כמו שצריך, כולם חזרו לחוף, רק מה שתמיד מוזר בתקופה הזאת של השנה, שהרוחות ככה מאוד חזקות בכנרת, וזה מרגיש ממש כמו סערה גם ביום רגיל, אבל בכל זאת, בואו ניתן את הבמה למחלץ, בואו נשמע את התיאור שלו. התחלנו להפליג למקום, הייתה רוח מערבית מאוד מאוד חזקה, הבחנתי בסירה כבר שהיא בירכתיים שלה כבר בתוך המים, שקועה בחלקה, ואנשים מתחילים לצעוק, העלינו מהר את האנשים לסירה, חמישה במספר, והסירה החלה לשקוע. סוף טוב, הכל טוב, האנשים בסדר. ואם אנחנו כבר באווירה של...